אני לא יודעת אם אתם יודעים מה הרגשה של להיות תקוע על סלע באמצע נהר גואש עם מים קפואים וזועמים מכים בך בחוזקה. אבל אני כן, לפני 35 שנה גרתי ביוטה בסולט לייק סיטי, אני ובני היחיד, לבדי. ומצאתי את עצמי בלב הסנייק ריבר בוויומינג, במים הגועשים, ווייט ווטר, שזה הקצף של מערבולות וזרמים קשים, באמצע הנהר קפוא, עם הבן שלי לידי, ושנינו מחזיקים חזק, ואני אומרת לו, תחזיק חזק, יהיה בסדר, אני חייבת להחזיק את עצמי, אני לא יכולה להחזיק אותך אם אני אשחרר יד, אני אעוף לנהר. תחזיק את עצמך חזק, אם תשחרר יד, תעוף לנהר. וסביבנו המים גואשים, ואנחנו מחכים ורועדים מקור, ואני כועסת על עצמי. איזה מטומטמת, איך הגעת בכלל למצב הזה? מה את חושבת לך פה באיזה סרט בהוליווד? מה לך ולנהר גואש ולרפטינג ווייט ווטר וספורט ו... מה לי ולזה? אז מה הסיפור? הייתי שם בפוסט דוקטורט, במחקר, עשיתי השתלמות מקצועית שנתיים, בסולט לייק סיטי יוטה, כפוסט דוקטורנטי. והייתה שם קבוצה מאוד מגוונת, סינים, טיואנים, וולשים, תאילנדים, אירופאים, ספרד, איטליה, מכל מיני, גם אוסטרלי אחד. והבוס הגדול החליט להטיב איתנו, הוא הפתקן ידוע, והוא החליט לקחת את הקבוצה למסע ברפסודה, בווייט ווטר של הסנייק ריבר. עכשיו, אני לא בדיוק הטיפוס לזה, ממש לא. אבל היה צריך להראות רוח צוות, טים ספיריט. אז שכנעו אותי ואמרתי, אוקיי, יהיה כיף לבן שלי, ניסע עם כולם, יחד עם כל החבר'ה. אז נסענו. וכשבאה רפסודה מנופחת באוויר, ובאים ולשים אותה במים, והבוס הגדול ממנה שניים, שלושה סינים להיות השייטים. והוא מסביר שהנבטים אומרים left, right, strongly, stop, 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 הוראות באנגלית לשייטים, איך לשוט. וכל שנייה, או שבריר שנייה חשוב כאן, כדי שלא ניתקע ולא ניתפך. אני מלאה חרדות, מגועלת לגמרי. אני אומרת ככה לבוס, אני אומרת לו, תקשיב, בכל זאת זה... הם לא כל כך חזקים באנגלית, אולי הם לא הספיקו להגיב להוראות של הנבטים. נותן לי מבט, הוא מסתכל עליי, אומר, זאתי, חושב בטח בראש שלו, הוא חושב זאתי גזענית כזו. אומר לי, לא, יהיה בסדר. טוב, אני התגברתי על הפחדים, ועלינו ל... עלינו לסירה, לרפסודה. מתחילים ושתים בנהר, בזרמים, בעולים, ביורדים, בשמאל, הייתי לזה, ואני רועדת את כולי פחד אימים. זה לא, זה משהו שבאמת צריך המון אומץ לעשות אותו. טוב, זה הגיל הצעיר. ובאמת, לא עבר זמן. והסיני פספסו, ובומס, עלינו על סטל הגדול, באמצע הנהר, נתקענו שמה, הרפסודה נמרחת על הסטל, אנחנו מחזיקים חזק חזק בחבלים, אני מחזיקה בפינה שלי, הבן שלי לידי מחזיק בפינה שלו, ואני לא יכולה להחזיק אותו, אני לא יכולה לעשות כלום, שכל אחד צריך להחזיק חזק חזק בשתי הידיים, ככה אמרו לנו, ולהיזהר כל תנועה מיותרת שתעשו, תעופו לתוך הנחל, ו... תצחפו במים. ואני ככה מרגיעה את הבן שלי וחמחקים, ואני רועדת, רועדת. מגיעים הקייקים, ואני צריכה לראות איך קייק, מישהו שאני לא מכירה בכלל, לוקח את הבן שלי בקייק,
ולוקח את החברים שלי, ולוקח אותי, והם הביאו אותי, ואני יודעת לאן לוקחים אותנו. לקחו אותנו לספינת נהר קטנה, ובספינה הזאת כל אחד עולה, רטוב כולו, כולו ממורטט ורועד ונסער, ואומרים ככה לבעל הסירה, הספינה, אומרים לו, תודה רבה, thank you very much, שכל אחד באנגלית עם מבטא זר, והוא מסתכל על החבורה הזאת, נראינו לו כמו איזה פרועי חוק, מי זה האוסף המוזר הזה של האנשים, והוא אומר לנו, תגידו, יש לכם ויזה כניסה לארצות הברית לכולכם? ואני מתגלגלת מצחוק, הרצתי בצחוק וככה נרגעתי. הגענו לחוף, אני התייבשתי, לבשתי סוודר חם, באתי למנחה, לבוס הגדול, ואני אומרת, תקשיב, אני הולכת הביתה, אני הספיק לי, הבנתי את הפריצים, זה לא בשבילי כל הסיפור הזה. אני אומרת לו, תקשיב, אני לא מחפשת אדרנלין, אני לא מחפשת סכנת חיים, אני באה מירושלים, אני גרה 5 דקות מבית לחם, אם אני מחפשת סכנת חיים, לוקחת את הבן שלי, אמצע בית לחם, דברים עברית, יאללה, סכנת חיים, אדרנלין, כמה שאני רוצה. לא, אני אוהבת בחופשה, בטן גב, לשכב לנוח, לא לעשות כלום, זה המושג שלי של חופשה. הוא אומר לי, את לא בסדר. אני לא בסדר. את לא בסדר, אין לך רוח צוות. You don't have team spirit. הייתי ממש נסערת, ואז הגיעו כל החבר'ה מסביב, האמריקאים שבהם, והתחילו לשכנע אותי, שולה, את חייבת להישאר, לפחות תישארי לסיבוב ברפסודה, כי נהוג אחרי תאונה, נוהגים לעשות עוד פעם סיבוב, כדי שלא יישאר טראומה. את חייבת להישאר ולעשות את הסיבוב. שכנעו אותי, נכנעתי שוב ללחץ הקבוצתי, והראיתי טים ספיריט, ונשארתי. ובאמת עשינו את הסיבוב, לקחו את הרפסודה עם שייטים מנוסים ועם נבטים מנוסים, עשינו סיבוב ככה לאורך הנהר באזור קצת יותר שקט, חזרנו בשלום, והיה באמת כיף. ובכל זאת, לקחתי את הדברים, נסעתי הביתה, מה שבטוח בטוח, אני חוזרת הביתה. ולבית בסולט לייק סיטי, כן. זהו. והבן שלי בכלל זוכר איזה כרפתקה כיפית, הוא לא זוכר שהוא היה בסכנת חיים או שזה היה משהו כזה, כזה רציני. 30 שנה אחרי זה, יותר מ30 שנה עברו אחרי זה, והייתי בצפון יוון בטיול עם חברים, ולקחנו רפסודה על פני נחל שם בצפון יוון. נחל נעים, אמנם זרמים, אבל נעימים, קיץ חם, המים מרעננים. נוסעים ברפסודה מבסוטים, אני שום טראומות, שום כלום, וברגע מסוים החלקתי בומס לתוך המים, מתחת לרפסודה, שמרתי על קור רוח, משו אותי מהמים, חזרתי לרפסודה, המשכתי בשייט בכיף, לא נשארה לי שום טראומה מכל הסיפור הזה.